עץ המסטיקים, פרק 8. בבוקר נסע יוני אל העץ. הוא המשיך לחשוב איך לנסח את המשאלה של אור. הוא ידע שהשעון צריך להיות קל, עמיד במים, עם סטופר. אבל הוא לא ידע איך לעשות את השעון אישי יותר. הוא לא שאל את אור על הצבעים שהוא אוהב, או חיות שהוא אוהב, והאמת שהוא לא ידע את התשובה. אח שלו בעיקר אהב את הבריכה. הוא נסה לחשוב מה הם אהבו לעשות כשהם היו קטנים, אבל כל מה שחשב עליו היה קלפי הפוקימון שאח שלו היה משחק בהם. אבל הוא לא משחק בהם יותר. כשהגיע אל עץ, הוא עמד וחשב, ואפילו לא ידע איזה צבע פרח לקחת. נו, אין לך משאלה בראש? שאל מסטוקוקו. כן, כלומר, יש לי, אבל... אמר יוני. אבל מה? קדימה, תבחר מסטיק, אמר מסטוקוקו. אני לא יודע מה לבחור, אמר יוני, והביט אל כל המסטיקים היפים שעל העץ. למה אתה לא יודע? שאל מסטוקוקו. מסטוקוקו, אני צריך את העזרה שלך, אמר יוני. נו, אני כאן, בקש עזרה, אמר מסטוקוקו והתקרב אל יוני. אני יודע מה אני רוצה, זה שעון מיוחד בשביל אח שלי, אבל אני מרגיש שחסרים לי פרטים בשביל לעשות את השעון אישי ומיוחד. הוא אמר, אני יודע מה הוא צריך שהשעון יעשה, אבל אני לא יודע מה הוא אוהב. איך העץ ידע לעשות את השעון מיוחד אם אני לא אספר לו מה אור אוהב? יוני נראה אבוד, הוא לא רצה שהשעון יהיה רגיל כזה, הוא רצה שאור ממש יאהב את השעון וממש ישמח לקבל אותו. מסטוקוקו התקרב אל יוני והביט פנימה לתוך עיניו, ואז חייך חיוך ענק. אני רואה מה הוא אוהב, אמר מסטוקוקו. מה? אמר יוני מבולבל. נכון שככל שאתה יותר מדייק במשאלה שלך, העץ מצליח לדייק יותר, אבל אל תשכח, זה עדיין עץ משאלות, וכשהמשאלה מגיעה מתוך הלב, העץ יודע בדיוק מה לעשות איתה. מסטוקוקו הסתובב והתרחק מיוני, ואז הסתובב אליו חזרה. אני רואה בעיניים שלך את מה שהלב שלך רוצה, הוא אמר, והצביע אל הלב של יוני וחייך, ואז קד קידה ונעלם. יוני שהיה עוד מבולבל ניער את המחשבות שלו מהראש והחליט לסמוך על דבריו של מסטוקוקו. הוא הרים את הראש אל העץ, הוא הביט אל כל המסטיקים, הצבעים היו מרהיבים, אבל אז למעלה ישב לו מסטיק שהזכיר לו את אור. העלה ירד אל יוני, וככל שהוא ירד, כך ראה יוני את המסטיק טוב יותר. בהתחלה הוא חשב שהוא מסטיק כחול. אחר כך חשב שהוא ירוק. אבל כשהוא הגיע אליו הוא ראה שהוא לא ירוק ולא כחול, או בעצם הוא היה גם וגם. מסטיק בצבע טורקיז זוהר ישב על הענף וחיכה לו. הוא לקח את המסטיק בידו, עצם את העיניים ואמר, הלוואי ואור יקבל שעון מיוחד שעובד בתוך מים, שיש לו סטופר והוא קל כמו נוצה ולא יפריע לו לשחות. הוא הכניס את המסטיק לפה, ובזמן שלעס את המסטיק הוא הרגיש מאוד מבולבל, כי למסטיק לא היה טעם. הוא הרגיש כאילו הוא שותה מים, זה היה מוזר. לבסוף, עלה יוני על האופניים ונסע לבית הספר. בבית הספר ישב יוני עם יובל וסתיו והם דיברו על השעון של אור. אני לא מבין, לא יכולת לבקש שהשעון שלו יסתדר? כמו שמצאת את הבובה של אחותך, שאל סתיו. כן, אבל הוא אמר שהשעון שלו כבד ולא נוח לו במים, אמר יוני. נכון, הוסיף סתיו. איך זה שאתה לא מכיר את אח שלך מספיק בשביל לדעת מה הוא אוהב לעשות חוץ מלשחות? שאל יובל. יוני הרגיש שהשאלה הזאת פגעה לו בול בתוך הלב. אני לא יודע. פעם היינו חברים ממש טובים והתרחקנו, אני לא יודע למה. אבל אני כבר לא בטוח שאני יודע מה הוא אוהב, אמר יוני. אולי תדבר איתו? שאל יובל. יוני לא ענה. הוא התחיל לחשוב על מה הוא יגיד לאור. הוא אח שלו, הוא באמת אוהב אותו. והוא מאוד אהב שפעם הם היו משחקים ביחד הרבה משחקים. אולי באמת הוא צריך לדבר איתו יותר. אחר הצהריים, יוני הגיע הביתה והלך לחדר להוריד את התיק. הוא חזר לסלון וראה את אמא יושבת וקוראת ספר. שלום יונילה, איך היה בבית הספר היום? שאלה אמא וחיבקה את יוני. היה בסדר. אמא, אור בבית?
הוא שאל והתיישב ליד אמו. לא חמודי, הוא בבריכה, כמו כל יום, היא אמרה. קרה משהו? היא הוסיפה. לא, אני פשוט רציתי לדבר איתו, אמר יוני. אוקיי, אמרה אמא. היא לא המשיכה לדבר, אבל המשיכה להביט אל יוני. יוני רצה לומר לה על מה הוא חושב, אבל בדיוק אז צלצל הטלפון שלה. אמא הביטה אל הטלפון. זאת סבתא שוש, הוא רוצה לדבר איתה? היא שאלה והגישה לו את הטלפון. יוני מאוד אהב את סבתא שוש, אז הוא שמח לקחת את הטלפון. היי סבתא, הוא אמר. מי זה, יוני? שאלה סבתא. כן סבתא, זה יוני, הוא ענה. אוי יוני חמודי, מה שלומך? שאלה סבתא מרוגשת. אני בסדר, מה שלומך? הוא שאל. אוי, אל תשאל חמודי, היא אמרה. נגמרו לי הטיונים שאני אוהבת, וסבא כל הזמן מנסה להכין לי תה עם הטיונים שלו, ואתה יודע שהטיונים שלו ממש לא טובים. היא אמרה, סתם את אומרת, אין על הטיונים שלי, זה תה שוש, לא צריך להיות לזה טעם של פירות. שמע יוני את סבא אומר בטלפון. שטויות, אמרה סבתא. אין סיבה לשתות תה אם אין לו טעם של פירות, ענתה סבתא וחזרה לטלפון. אתה בא לבקר אותי מחר אחרי בית הספר, נכון? שאלה סבתא. כשחזרה לדבר עם יוני והתעלמה ממשהו שסבא אמר לידה על זה שהטלוויזיה לא נדלקת. כן, כמו כל יום שישי, אמר יוני. יופי חמודי, הכנתי לך עוגיות ממש טעימות. אפילו סבא ממש אהב אותן, והוא כבר אכל 3, היא אמרה בשקט כדי שסבא לא ישמע. אבל אז יוני שמע את סבא מאחורי סבתא צועק, לא אכלתי 3, אכלתי 4. סבתא התרגזה עליו, וסבא התחיל לצחוק. יוני צחק גם. טוב סבתא, את רוצה לדבר עם אמא? הוא שאל, וסבתא אמרה שכן. יוני נתן לאמא את הטלפון והלך לחדר שלו להכין שיעורים. לא עבר הרבה זמן עד ששמע את אור נכנס הביתה וצועק בהתרגשות. יוני קם ורץ לסלון. אבא ואור עמדו בסלון, ואור הראה לאמא את הזרוע שלו. את מאמינה? אמר אור. וואו, זה משגע, אמרה אמא. מה זה, אור? שאל יוני כשהתקרב. זכיתי בשעון מים חדש, הוא אמר והסתובב אל יוני להראות לו. יוני הוקסה מהשעון. הוא היה השעון הכי יפה שיוני ראה בחייו. הרצועה שלו הייתה בצבע כחול לבן שקוף כזה. הגוונים של הכחול שונים ויצרו מין גלים לאורך הרצועה. יוני לא הצליח לזהות מאיזה חומר עשויה הרצועה, אבל כשהעביר עליה יד הרגיש את החומר ובו היה נעים וחלק. והשעון כל כך קל, אני בכלל לא מרגיש שהוא על היד שלי, ואתה לא מאמין יוני. אמר אור בהתרגשות ולחץ על כפתור בצד השעון, ופתאום התעורר אור על המסך. אם אני עמוק בתוך המים, אני יכול לראות את המסך בבירור, המשיך אור. הוא כל כך שמח. אני ממש שמח בשבילך אור, אמר יוני והביט אל פניו של אור. עיניו של אור היו מלאות באור והוא נראה ממש שמח. תודה, זה ממש שעון החלומות שלי, אמר אור, ואז הלך לחדר שלו. יוני הביט אחריו ושמח בשבילו. הוא הרגיש שמסטוקוקו צדק, והעץ באמת יודע דברים שאולי אפילו הוא חושב שהוא לא יודע. יוני עזר אומץ והלך אחרי אור. אור, הוא אמר ונכנס לחדר של אחיו הגדול. אור הסתובב אליו. אני יכול לראות אותך שוחה יום אחד? הוא שאל. אור חייך אליו. בטח, הוא אמר. רגע, הוא הוסיף. יוני חשב שאור מתחרט ופניו כמעט נפלו. ביום שבת אני הולך לשחות לבד. אולי תבוא ונשחה ביחד? שאל אור. יוני כל כך שמח שבקושי הצליח להוציא מילים מהפה. מה? כן, בטח. הם יצאו יחד מהחדר והלכו לאכול את ארוחת הערב עם כל המשפחה. בארוחת הערב אור ישב ליד יוני והם דיברו המון יחד. אור סיפר ליוני על משהו מצחיק שקרה בכיתה שלו, ויוני הרגיש בליבו המון תקווה שהוא יכול לחזור להיות חבר ממש טוב של אחיו הגדול. בלילה, כשנשכב במיטה, הוא שמח נורא, וזה נתן לו רעיון למשאלה של מחר. נתראה בפרק הבא.